שלום, ערב טוב. אני דוקטור עידו קליר. ואני הולך לדבר על החיים, על המוות ועל הכסף. אני אוהב לשאול שאלות, אז אני אתחיל מלשאול אתכם שאלה. תגידו, מי רוצה להיות זקן? מי רוצה להיות זקן? אני לא מתפלא, אין פה אף אצבע באוויר, אבל זה כי אתם התבלבלתם, לא אני. חשבתם שהאלטרנטיבה ללהישאר זקן זה להיות צעיר. להישאר צעיר, אבל זה לא נכון. האלטרנטיבה להפוך לזקן זה למות צעיר. אז עוד פעם נבדוק את זה, מי רוצה להיות זקן? עכשיו יש כבר כמה אנשים שיותר בעניין של להזדקן. לא סתם אתם רוצים להזדקן, אתם רוצים להזדקן. עשירים, בריאים, מעריכי חיים. זה לא פשוט. קודם כל מזלנו שאנחנו גרים בישראל, זה אחד המקומות עם תוחלת החיים היותר ארוכה בעולם. 83, מקום 9 בעולם. 7 לגברים, אנחנו עושים את זה ממש טוב, רק 11 לנשים. אך, איי, איי, איי. כשמדברים על נשים וגברים ותוחלת חיים, ישר גם עולה השאלה, תגידו על נישואים, נישואים, נישואין, זה עם הטבעת, זה מאריך חיים או מקצר חיים? מה יש לכם להגיד? הגברים פה ישר יגידו, היא מקצרת את חיי, אבל אתם טועים, חברים. נישואים מאריכים את חיי הגבר ומקצרים את חיי האישה. זה עובדה, סטטיסטית. אז פעם באה שאתם מקטרים, תעצרו לחשוב מי מקצר את החיים למי. אז אנחנו רוצים לחיות, אנחנו רוצים לחיות הרבה, אנחנו רוצים לעשות את זה עם מספיק כסף, אבל זה נהיה ממש לא פשוט. עכשיו אפילו להיות זקן לא אני נהיה לא פשוט. למה? שתי סיבות. קודם כל, אנחנו דור מפונק. אנחנו צורכים כמעט פי שתיים יותר מאשר הדור שלפנינו. והסיבה השנייה זה שתוחלת החיים התארכה מאוד. אז אנחנו גם הולכים לחיות פי שתיים בתור פנסיונרים מאשר הדור שלפנינו. גם מי ששונא מתמטיקה יודע לי להגיד שפי שתיים כפול פי שתיים זה כבר פי ארבע. כדי שיהיה פי ארבע יותר כסף מאשר להורים שלנו, אנחנו צריכים לקבל החלטות חכמות כשאנחנו צעירים. לא כשאנחנו בני 67, אלא כשאנחנו בני 30. לקבל החלטות פיננסיות חכמות, זה אומר להבין קודם כל קצת בפייננס. דרך טובה לעשות את זה, זה ללכת ללמוד באימון. בקריה האקדמית גם, זה בכלל רעיון מצוין. כי אם תלמדו, אז היכולת שלכם להתמודד עם כל החלטה פיננסית, לאו דווקא על פנסיה, תהיה הרבה יותר טובה, גם כשתצטרכו לקבל החלטה על משכנתא או כל החלטה פיננסית משמעותית. אבל אנחנו רצינו לבדוק מה קורה מעבר לפחד שיש לכולנו פה מהחלטות. מה קורה כשמאחורי הפחד הקטן מלקבל החלטה מסתתר פחד גדול. הפחד הזה שאנחנו כבר מתחילים להרגיש אותו בגוף, כי אני מדבר איתכם פה על מוות וזקנה, וזה לא נעים לנו. אז אנחנו יודעים שכשאנשים צריכים לקבל החלטות שקשורות בפנסיה, הם לא אוהבים אותם. לקחנו 500 אנשים, וביקשנו מהם לקבל החלטה. פיננסית. חצי מהם. שמנו בעולם ורוד ונחמד, הם היו צריכים לקבל החלטה שקשורה בחופשה מפענקת בחול, או לקנות איזה ג'יפון נחמד. ולחצי השני, נתנו לקבל בחירה בקרן פנסיה שתממן להם את חיי הזקנה. מה שלא אלה ולא אלה ידעו, זה שמאחורי הסיפור, שאלה קיבלו סיפור ורוד ואלה קיבלו סיפור שחור, מאחורי זה, המספרים היו אותם מספרים בדיוק, הם קיבלו בעצם לקבל את אותה החלטה. והתוצאות הם זה שמי שנדרש לקבל החלטה נעימה ונחמדה, קיבל החלטה מהר וקיבל החלטה טובה. לא טעה כמעט. אותם אנשים שקיבלו החלטה בעולם הפנסיוני, עם הפחד הזה מהזקנה שעורבת, גמגמו, התבלבלו, היססו,
וטעו כמעט פי שתיים יותר. באחד הניסויים, גם אנחנו התבלבלנו. שכחנו לספר לאנשים שנכנסו לחדר למלא את השאלונים, שהם חייבים למלא אותם עד הסוף. השארנו את הדלת פתוחה. נתנו לאנשים את האפשרות, בטעות, לברוח מהשאלון שלנו. שליש מהאנשים שישבו פה, קמו וברחו דרך הדלת. אחר כך הסתכלנו, מי זה אנשים שברחו? הסתבר לנו שכל מי שקם וברח, זה היו אנשים שקיבלו את השאלון של הפנסיה, אנשים שקיבלו שאלון על החלטות פיננסיות נעימות, ידעו לחיות איתו. אבל הפנסיה והמחרב הזקנה יוצרת אצלנו פה ופה כאב כל כך גדול שאנחנו לא רוצים להיות פה. אני אומר כאב כי מישהו אמר לי שזה כמו לשבת אצל רופא שיניים. הוא צריך לקבל החלטה על הפנסיה, הוא מרגיש את המקדח. הוא לא רוצה להיות פה, הוא רוצה לקום וללכת. בסוף כל הרצאה, תמיד שואלים אותי, טוב, אז מה יצא לי מלהקשיב לך? ישבתי פה 5 דקות ושמעתי אותך מדבר, מה יצא לנו מזה? מה הפואנטה? ואם גם בדרך הרגשתם באיזה אי נוחות, היה לכם קצת לא נעים בכיסא, מי שרואה את הסרט בבית, בא לו לסגור אותי, זה מובן לגמרי. אבל היה פה תרגיל. אם הגעתם עד הסוף בהרצאה הזאת, אם הקשבתם עד הסוף ולא קמתם ויצאתם דרך הדלת, ולא סגרתם את הסרטון, הצלחנו. בחמש דקות האלה, עשינו יוגה למוח. כי המוח שלנו, ממש כמו כל שריר בגוף, אפשר לאמן אותו. אפשר למתוח אותו. וכשאנחנו מתרגלים אותו, וזה מה שעשינו עכשיו, בהתמודדות הזאת עם הפחד, בלשמוע את ההחלטות האלה סביב פחד, ולא לברוח מהם, כשנצטרך את ההחלטה הזאת בתנאי אמת, שם בחוץ, נעשה אותה הרבה יותר טוב. תודה רבה שהקשבתם.